אמרתי בדיוק להדסה שיש פה תקלה. מי שצריך לדבר לו זה דרור, ואני תמיד עובד בצד ומחכה. שוב צריך לדעת איך למחות את הדמעות, ושוב צריך לדעת ללכת הלאה. שוב הכאבים ושוב החלומות, ושוב שתיקה גדולה למעלה. שוב צריך לדעת לחפש את התשובות, כדי לדעת איך ולמה. שוב הבלבולים ושוב המלחמות, ושוב שתיקה גדולה למעלה. אנו שוכבים יחד מיטה ליד מיטה. אתה בן 6, אני בן 4.5. ומשחקים בצוללות. המיטה צוללת והחדר מים. עולים ויורדים כמעט כל לילה עד שנרדמים. כן, היינו שונים ולא שונים כבר אז. הגענו לאותם צמתים והלכנו בדרכים אחרות. לצבא הלכתי, לצנחנים, איך לא. עברו רק חודשיים בעודי בצנחנים, יושב עם דרור. אני אומר, דרור, זה לא הולך. דרור שואל, למה? מה קרה? אני אומר, זה או אתה או אני. מישהו צריך להיות בבית. מה, אי אפשר שנינו? שואל דרור. אני אומר, לא, אי אפשר. זה או אתה או אני. ודרור מסתכל ושואל, ואיך תחזור הביתה? בלי הקומתה אדומה ולא מצנחנים? ואני אומר, יש אחריות ומחויבות. הוא חושב, מבין, ועושה טלפון לביצוע. השיחות בימי שישי ערב יציאתך למבצע, כן, זה קורה מחר בלילה, אומר דרור. בהצלחה, נדבר אחרי. הוא בקדימה, אי שם, אני מאחורה, מתחת לאדמה, בתוך הפרטים. אהבה טוב, כמו שצריך אמרנו, ולא נוסיף. לפני חודשים ספורים, שיחה לא פשוטה. שלישייה, דיינה ואני גרים באטלנטה. אתה כרגיל מקשיב. דרור שואל שאלות, מהם האופציות? הוא מחדד ימינה, הוא מחדד שמאלה ופוסק. תחתוך, שי, תחתוך, תחתוך היום, תחזור הביתה, ארצה, וכל זה תוך שבוע. ואני מקשיב, ואתה חוזר דרור ואומר, שבוע שי, לא יותר. ואני מבצע, בתוך שבוע, אני השלישייה ודיינה בארץ. אמא חינכה, בנתה, יצרה ויצקה. אבא אהב, קירב, תמך, עזר כל הזמן. שלומית הקטנה אהובה נחושה ובונה. אבי, אותו הערכת כאח, מפקד וקצין במתן הקטן, שלא פעם לא הוצאת שבת בגלל אי אישור המבצע. ואני זוכר את השיחות שאתה אומר לי, גם השבת הוא לא יצא. המבצע עוד לא מוכן. na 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 na
בזיכרון איך עמדנו באותה שורה בבית הקברות בכפר סבא. היום גם אתה שם. כל אשר נישא תפילה איתך נישא ודאי בעצב עד בלי די תמיד אליך שי תמיד אליך שי יש הסוגרים מעגל ויש הפותחים, והיודעים והמבינים אומרים שהפתח הוא גדול, חד, משויף, לא נסגר ולא ייסגר. תמיד אליך